קורה חברים? היום נעשה סיור בייס ומתחילים. זה הקומה הראשונה, סבבה. עוברים קומה, הנה חבר שלי, בוא. קומה שנייה, תסתכלו כמה דברים. וקומה שלישית, מה שאני אראה לכם מה יש פה מאחורה. סטרוברי, 3, 2, 1. זה מטורף פיצוצים. אם אתם רוצים עוד חלק אם אתם רוצים עוד חלק איך קוראים לזה? שאני במשתמש אחר, אז תעשו לייק. ביי.